אוקיי, אז חברים, היום אני אראה לכם איך ליצור קוביות ברובלוקס כדי שיוכלו לתרום לכם רובקס. אוקיי, אז אתם לוחצים על השלוש קוביות שעכשיו סימנתי. 3 נקודות. ואז אתם לוחצים על זה. אחרי שזה יטען לכם, אתם מורדים, ולוחצים על זה. על זה. אבל אתם לוחצים על המפה. אחרי שלחצתם על זה. אחרי שלחצתם על זה, אתם לוחצים על השלוש נקודות האלה. אחרי שלחצתם על השלוש נקודות, אתם רואים בצד שמאל, בצד שמאל שורה כזאת, אתם צריכים ללחוץ על השני. יש לכם בית, שזה אמור להיות לכם על זה. אני כבר לחצתי על השני, אז יהיה על השני, לכם זה יהיה על הבית, תלחוץ על השני. ואז אתם צריכים לגלול עד שאתם מוצאים את המילה פס. זאתי. זה שעכשיו הייתה באפור. אחרי שאתם מגיעים למילה פס, אתם לוחצים על זה, שנייה אני שם לכם. זה. אוקיי? אחרי שלחצתם על זה, אתם עושים פה שם. אני אעשה סתם, למשל, איתמר. ואתם לוחצים על הכחול הזה. אחרי שלחצים זה יראה לכם פה את כל החשבונות שעשיתם. אני עשיתי עכשיו איתמר. מקודם עשיתי כזה, שימו שם. רציתי שיתרמו לי 5 רובוקס סתם. אבל אני אראה לכם עכשיו איך עושים כאילו. עד שיחשוב את זה, אתם לוחצים על למשל, אם כתבתם איתמר, אתם לוחצים על איתמר. אתם רושמים פה כמה רובוקס אתם רוצים שיתרמו לכם. אני רוצה 50 רובוקס. ואז אתם לוחצים על הכחול. זה לא נותן לי, כי אני כבר יצרתי את זה, אבל אתם לוחצים על הכחול, ואז אתם גוללים אחורה, עד שזה מראה לכם את המסך הזה, הולכים לבית, ואז אתם נכנסים למשחק הזה. בואו נראה. פליז. בקיצור הזה. המשחק הזה. נכנסים אליו, בוחרים דוכן, ואז מופיע לכם הקוביות. זהו, מקווה שעזרתי לכם, וזהו, ביי.